אחשוורוש עשה משתה בשנה השלישית למלכותו, שעד אותה שנה, למה דווקא בשנה השלישית? למה לא איך שהוא נכנס להיות מלך, הוא ישר עשה משתה? בגלל שעד השנה השלישית המלכות שלו לא הייתה מבוססת כמו שצריך. למה? הוא היה מפחד שמא יבואו אויבים ויקחו ממנו בחזרה את כל המדינות שכבש, ולכן לא היה, לו, לא היה לו כבוד של מלכות עד שעברו שלוש שנים למלכות שהוא הרג את כל האויבים שלו וכולם קיבלו אותו למלך בלב שלם. אז הוא אמר, או! Oh, עכשיו הכל בסדר, הכל מצוין, ואז נראה כבודו כאילו באותו יום ישב על כיסא מלכותו. וזה לקח שנים, זה לקח שלוש שנים. ולכן כתוב, כשבט המלך, ולא בשבט המלך. והיה נראה כבודו כאילו באותו יום ישב לכיסא אל מלכותו, אלא שאף על פי שבעיניו נראה היה שהוא יושב ישיבה מבוססת על הכיסא שלו, האמת היא שזה לא היה. למה? כי נאמר כשבט ולא בשבט, שישיבת האומות על כיסם זה לא ישיבה בטוחה, שהלול, שהמלכות שלהם עלולה להינטל מהם ברגע אחד, כמו שקרה לבלשסה ועוד אחשוורוש עד שלוש שנים, שלוש שנים הוא היה עצוב, למה? שהוא היה יודע שלבסוף, לסוף שבעים שנה עתיד הקדוש ברוך הוא לגרול את עם ישראל מבבל, זו הייתה נבואה של ירמיהו, כולם ידעו שזה יקרה והיה חושש מהם שהיו החוזים בכוכבים אומרים לו שעתיד אחד מהם ליטול מלכותו מידו אבל כשעברו שלוש שנים לפי החשבון שלו מאותו זמן ועם ישראל לא נגאלו נחה דעתו הוא נרגע ושמח שמחה גדולה שהיה סבור אם עד עכשיו הם לא נגאלו שוב הם כבר לא יוכלו להיגאל ועשה משתה והוציא את כל כלי המקדש להשתמש בהם אבל באמת טער חש וראש בחשבון השנים והקדוש ברוך הוא כמובן קיים את ההבטחה שלו שבסוף שבעים שנה נגאלו מבבל הוא פשוט טער בחשבון שלו וזה שנאמר כשבט עמל לך חש וראש מה כזה כף הדמיון שלא היה ראוי שהרוח שלו תתיישב שהוא יהיה רגוע שהיה טועה בחשבון והיה סבור שכבר המלכות שלו התבססה ועוד פעם למה נאמר כשבט המלך בכף הדמיון שהיה סבור אחשורוש ואומר בליבו אמת הדבר שלפי החשבון כבר, כבר עבר הזמן שבו צריכים ישראל להיגאל אבל עדיין אין בזה ראייה והבטחה שהדבר הזה לא יתמלא לא, לא שההבטחה של הקדוש ברוך הוא לא תתקיים שהרי העיכוב הוא לא מצד הקדוש ברוך הוא, אלא הוא מצד ישראל, שהם לא חזרו בתשובה. אבל עדיין ההבטחה קיימת, שאם הם יחזרו בתשובה שלמה, יגאלו מיד, ואז יתלו ממנו את הכתר שלו. ולכן נאמר, כשבט המלך, שעדיין לא הייתה ישיבתו בטוחה בעיניו. ולכן, הוא נועץ עם סיממן, לעשות משתה גדול, וייקח כלי המקדש, ויזמין את עם ישראל, והם יאכלו וישתו שמה, ובזה הם יראו שהם יתייאשו מהגאולה, שהרי המשתה, למה הוא עשה את המשתה? היהודים ייקחו חלק במשתה כזה, ו... כדי שהם חוגגים את זה שהם לא נגאלו, ואם הם כבר באים להתחבט במשתה של המלך, אז זה לא ראוי שהם יבואו והם לא יאכלו ולא ישתו. וכיוון שהיו שם סימן שהתייאשו מן הגאולה, ובזה על ידי המעשה הזה הם יעקבו את הגאולה שלהם בידיים. וזה הייתה עצת המן לאחשוורוש כדי שיוציא כל הרהור מליבו. עכשיו שימו לב בפסוק, ויהי כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. מה העניין והדגש על כיסא המלכות של אחשורוש? אחשורוש זכה לשבת על כיסא של שלמה המלך עליו השלום בזמן שהיה מולך בכל העולם שאין יושב על כיסא זה אלא מי שמולך מסוף העולם ועד סופו רק מי שמולך על כל העולם כולו ראוי לשבת על הכיסא הזה כמו שלמה המלך בשעתו וגם אחשורוש כשמלך מסוף העולם ועד סופו הושיבו אותו על כיסא של שלמה המלך והכיסא הזה לא היה שום מלך בעולם שיכל לעשות כמו הכיסא הזה התיאור של כיסא שלמה תראו מה זה היה כיסא שלמה, הכיסא היה עשוי שיש, והיה מקובע באבני שוער וערמגד והרמג, וקדקוד, ועליו היו 12 אריות של זהב, וכנגדם היו 12 נשרים של זהב, אריה כנגד נשר, ונשר כנגד אריה, היד הימנית של האריה מול הכנף השמאלית של הנשר, וראש סגלגל היה למעלה בכיסא, שזה היה מקום מושבו של המלך, והיו לו שבע מדרגות של זהב, וכל מדרגה הייתה משובצת באבני חן, ובשני צידי הכיסא עמדו גפנים של זהב, שהיו עשויים, פירות ושני אריות חלולים בתוכו ממולאים במיני פסמים וריחות טובים שבשעה שהמלך עלה על הכיסא היה הגלגל מסתובב והיו הפסמים מתפזרים על המלך ועל ידם של האריות היו מצוירים כמה פסוקי תורה שמזרזים את הדיין לדון בצדק ובכוח הגלגלים שהיו קבועים מאחורי הכיסא כשהיה רוצה המלך לעלות על הכיסא היה נשר פורס, פושט את הכנפיים שלו לתמוך במלך וכשהיה עולה בכל המדרגות היה שם הנחה של כסף שהיה מחזיר את הגלגל מהכיסא והיה מכין לו את המקום שהוא יישב בו, איפה שהוא הולך לשבת בו. ומעל כל אחד משתי האריות שהיו למעלה, היו שני עמודים של שיש, ובין העמודים הייתה יונה של זהב והיא נתנה לו, לש, ל, ל, למלך, לשלמה המלך, את הספר תורה. ואריה מהצד השמאלי היה מושיט את היד שלו ונותן את הכתר בראש של המלך. ומיד היו הנשארים פורסים את הכנפיים מלמעלה, מעל הראש שלו, והיו עושים כמו... אוהל מעל הראש שלו, ולשם נוי הייתה בכל אחת מהמדרגות, אה, אה, הייתה שם צורת חיות של זהב. ועל ראש הכיסא הייתה מנורת זהב, וכל הכלים שלה, עם השבעה קנים, ובהם צורות של אבות העולם, ושאר חסידי העולם, ובראש המנורה היה קד מלא שמן לבית המקדש, שני מושבים של זהב היו, אחד לכהן הגדול, והשני לסגן הכהנים. וכשהיו העדים נכנסים כדי להעיד שקר, היו מסתובבים כל אותם הגלגלים שם בכיסא הזה, וכל החיות היו משמיעים כל צעקה וכל צווחה, שהיה נדמה לעדים שהעולם עוד שנייה עומד להיחרב, ומתוך הפחד הם הודו על האמת ולא דיברו. שקר וכשעלה נבוכד נצר והחריב את, את בית המקדש הוא לקח את הכיסא הזה והביא אותו לבבל אבל הוא לא היה יכול לעלות ולשבת עליו שבשעה שרק הוא שם את הרגל שלו על המדרגה כדי לעלות בא אריה ובעט ברגל שלו והוא עשה אותו חיגר הוא עשה אותו נכה ולא היה מי שישב על הכיסא הזה עד שבא אחשורוש וישב עליו בזמן שהיה שולט על כל העולם כולו אבל לאחר זמן כשאיבד את חצי מלכותו אמרנו כבר שהוא איבד הוא איבד את חצי, מה, חצי מהמדינות שלו, הוא איבד, ולא השתיירו לו רק, נשארו לו מתוך ה-252 מדינות, נשארו לו רק 127 מדינות, ביקש אחשורוש לבוא לשבת על הכיסא, ולא הניחו לו האנשים שלו. למה? הם אמרו, תדע לך, הכיסא הזה הוא נועד רק למי שמולך על כל העולם כולו, כמו שלמה המלך עליו השלום. ואם אתה תלך, אתה יכול לקרוא לך אסון, כמו שקרה לנבוכדנצר. באותה שעה ציווה אחשורוש לעשות לו כיסא אחר, בעיר שושן, והוא ישב עליו. זה לא הייתה עיר בירה, אלא מה? שמה פשוט בנו את הכיסא, כי שמה היו חכמים יהודים שידעו איך לבנות את הכיסא, וזהו שנאמר בימים ההם מה זה בימים ההם? שלא נשארו אלא 127 מדינות, כשבט המלך, שביקש לשבת על הכיסא של שלמה המלך, לא הניחו לו לא עבדיו לעשות כן, אלא ישב על כיסא מלכותו שבשושן הבירה. ויש אומרים, שהכיסא של שלמה המלך נשבר בשעה שהוציאו שהוציא אותו נבוכדנצר מירושלים, והביאו אומנים מומחים מארבע כנפות הארץ, ולא היה יודע... מי לתקן אותו ואיך לתקן אותו וככה הוא נשאר שבור וכשהמלך אחשורוש שלח והביא אומנים ממצרים לתקן את הכיסא או לעשות אחר כדוגמתו הם לא הצליחו בסוף התקינו לו כיסא פשוט והוא ישב עליו וכל זה היה סיבה מת השם מטבח לקיים את זה שאנחנו אומרים בברכות ההפטרה על כיסאו לא ישב זר שבשעה שעמד אחשורוש לשבת על כיסא של שלמה המלך עליו השלום התפללו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ואמרו במקום שישב המלך שלמה במקום שישב המלך שלמה והדן את ישראל דין צדק וכל מלכי אומות העולם היו מת, מתפלאים כמה הוא חכם שלמה המלך ובזכות החוכמה הגדולה שנתת לו הוא זכה לשבת על הכיסא הזה שהכיסא הזה נקרא כיסא השם כמו שנאמר וישב שלמה על כיסא השם יבוא עכשיו המלך הרשע הזה אחשוורוש והוא ישב על, על הכיסא הקדוש הזה אל תיתן לו ככה עם ישראל באותה שעה קיבל הקדוש ברוך הוא את התפילה שלהם ולא הניח לשבת על הכיסא הזה אלא על כיסא אחר שיצרו לו בשושן אף על פי של החשבירוש, היו הרבה כיסאות במדינות שונות, כשהיה עובר שמה, הוא היה יושב בהם, אבל הכיסא הזה שעשה בשיש, בשושן, שמה הוא ישב תמיד. למה? כי העיר הזאת שושן, זאת הייתה העיר הכי מובחרת בעיניו. ולכן נקרא בשם שושן, שושן מלשון שושנה, ולמרות שבבל הייתה עיר אבירה, שזאת עיר גדולה וענקית, ובה ישבו כל המלכים לפניו, בכל אופן, אחשורוש בחר לשבת דווקא בשושן. שם הוא רצה לשבת, איפה שהכיסא הזה, הוא רצה לשבת בשושן. ולמה סיבב הקדוש ברוך הוא שהוא יישב דווקא בשושן? כי בשושן מי היה? איש יהודי היה בשושן הבירה, מרדכי הצדיק, שהוא היה שם משעה שהוגלה מירושלים על ידי נבוכדנצר, ואם אחשורוש היה קובע מקום מושבו בבבל, כמו כל המלכים לפניו, לא היה מתגלגל הנס על ידי מרדכי היהודי, שהוא לא היה יושב בשער המלך, והוא לא היה בא להרגיז את המן, והוא לא היה מציל את המלך מידי בגדן וטרש, וכל הסיפור של המגילה לא היה מתרחש כמו שאנחנו מכירים אותו. לכן סיבב הקדוש ברוך הוא שיבוא אחשורוש לשושן, אל המקום של מרדכי, שהזדמן לידו עניין הצלת המלך מידי בגתן ותרש וגזירת המן שעל ידיה יחזרו ישראל בתשובה שלמה ויהיו ניצולים על ידי מרדכי לכן קבע אחשורוש את כיסא מלכותו איפה? בשושן הבירה ולכן צריכים לדעת שבאמת הבירה לא הייתה בשושן פשוט בגלל, שמוד, בגלל שהוא קבע שם את מקום מושבו, בגלל שהוא אהב את המקום הזה, בגלל שהוא אהב את הכיסא, אז הוא קבע אותו למקום מושבו בתור עיר בירה, וכל זה סיבב הקדוש ברוך הוא בגלל איש אחד שהיה שם, מרדכי היהודי, שבזכותו ובזכות אסתר המלכה, יבואו רווח והצלה ליהודים, ליהודים מאזוהר.